היי אמא ואבא, מה נשמע? ברוכים הבאים לבית שלי. בואו קודם כל נעשה לכם היכרות קצרה עם האנשים. זה אמיר, הנה אמיר אוכל עכשיו, אנחנו בדיוק מפריעים לו. נכון, אמיר. הוא הבוס שלי, החיים שלו פשוט השתנו מאז שאני הגעתי. הוא היה כזה מסכן לפני שהגעתי ועכשיו תראו אותו איזה מושר הוא. זה הפסטה שמיטל הכינה לו. הכינה לנו? נכון, לכם, בדיוק. אוקיי. ברוכים הבאים למטבח שלי, אוקיי? עכשיו חזרתי מהעבודה, הנה אתם רואים עם כל הבגדים והכל. בסך הכל נראה דלוקס. דוגמה. עכשיו בואו תראו מה מיטל הכינה לי. רגע, תציג את מיטל. נכון, בואו באמת נציג את מיטל הצלמת, תראו איזה יפה. אוי אוי אוי. יאללה, עכשיו בואו נראה את הפסטה. בואו תראו איזה יופי. ממש כמו הבית, רק שאני לא מבשל. זה דלוק, אוי ואבוי. פשוט חבל לו לזמן. טוב, בואו נמשיך הלאה עכשיו. אתה תראו את הפסטה, יש לנו. קדימה. מיטל עושה פינישים אחרונים עם הפסטה שלה. יאללה, בואי. עכשיו למעלה, ואני אראה לכם את תעבור שוב לרמי. טוב, קודם כל, בואו נתחיל. פה זה החדר של מיטל, אוקיי? כמובן מיטל ישנה עכשיו לבד ואין איתה שותפה, אבל שבוע הבא אמורה להגיע עוד מישהי, מקווה שהיא תהיה נחמדה כמו מיטל. ופה ישן הבוס הגדול. בהתחלה אני הייתי בחדר הזה, אבל אז הוא מצא תירוץ והוא הצליח להוציא אותי החוצה. אוקיי? עכשיו, ברוכים הבאים לחדר שלי. כן, איזה טוב ובואו יש פה. טוב, אין מה לעשות. כבר אין מי שיסדר את החדר. איפה אימא לאיפה? איפה אימא לאיפה? יאללה. אומייגאד. ועכשיו, בואו לממלכה שלי. ממלכה שירותי. טוב, ברוכים הבאים לממלכה הגדולה שלי. אוקיי? אלה השירותים שלי. עכשיו, אני רוצה שתראו את היהלום שבכתר. זאתי האסלה שלנו. תראו את מפלס המים פה. כי הוא כבר לא צריך להיות צלף, אפשר לשבת בפינה האהובה עליך, ולא משנה מה יהיה, אתה קולע. מפלס המים פה ממש חזק, וגם המשאבה טובה. תראו מה זה, איזה ניאגרה. אני מקווה שהכל איתכם טוב, אמא ואבא. אני מאוד מתגעגע. סך הכל מאוד טוב לי פה. אוקיי, אנשים טובים, ו... הנה המגבת שלי, באמת חיפשתי אותה איזה שבועיים. ובסך הכל טוב. בעבודה בסדר, מרוויחים יפה, בחיים בסדר, אני בסך הכל מאושר. עוד חודש וקצת ארגנטינה, ואז תראו אותי יושב על חופים יפים, עם תקלים ועם קוקטיילים, ובוא נגיד שהולך להיות הרבה כיף. נכון מיטל? בהחלט. נו, איזה קטע, אבל את חוזרת לארץ, אז מה זה שווה לך? אני כבר עשיתי את כל זה, מה מזה? יאללה, לכיף. יאללה, בוא נעשה סיבוב אחרון למטה ואני אגיד כמה מילים אחרונות. כמה נשאר לך? 2.5. יאללה. טוב, תקשיבי. טוב, אז אני רק רוצה להגיד שהכל איתי בסדר, באמת אני מסתדר והכל טוב. מחר אני ביום חופש, אז אני מתכנן לטייל, ליהנות קצת. יש פה איזה מסעדה שאני מצאתי של יהודים, קבבים, שישליקים, בדיוק כמו בבית. אוקיי? וזהו, אני יודע שהולך להיות כיף. הקריסמס קרוב, הולך להיות הרבה מחירות, ואני מקווה שהכל טוב איתכם. עם אלה, עם מוטי, איתכם, עם הדת, עם כל האנשים, כל החברים שלי בבית וכל האנשים שאני אוהב. שיהיה לכם שלום ונתראה עד הפעם הבאה.